קח לי כמה דקות יותר מתוכנן, אבל הצלחתי להתחבר בסופו של דבר. יש לי מישהו מכם שאלות, חברים? רגע, אני זוג שהזה שלי עובד. כן, אני אמור לשמוע אתכם, אתם רוצים לשאול שאלות? אלעד, אני משתפת מסך טוב. אני לא יודע אם את יכולה, את יכולה? שנייה, אני אנסה. לא, אני אלכה. דקה. תנסי עכשיו. סבבה. פה בעוצמות, את א' הבנתי, ואז בסעיף ב' הם מבקשים לחשב את העוצמה של הקבוצה הזאת, ו... שנייה, אני אראה פה הפתרון. הנה. רגע, מה? בואי שנייה נעלה חזרה לקבוצה. שנייה, אני מעלה. טוב, באלף, אוסף כלדי הקבוצות זה אלף. עכשיו מה קורה בב' כל הקבוצות שהן אין סופיות וגם לכל שני איברים ששונים זה מזה ההפרש ביניהם הוא לפחות 17, נכון? אז פה הבנתי שבגלל ש-K מוכל ב-PN אז העוצמה שלו קטנה שווה לאלף, אבל פה הם הסיקו כאילו מהעובדה ש-A1 מוכל ב-K לפי קשב שהעוצמה של K שווה לאלף. אבל לא הבנתי איך הם הסיקו שהעוצמה של A1 זה אלף. רגע, מה זה A1? זה כל הקבוצות האינסופיות שמוכלות ב-A. ומה זה A? זה לקחת כאילו את כל, את כל קבוצות המספרים של הטבעים ולהכפיל את כל המספרים ב-18, נכון? אז אפשר להגדיר די בקלות איזושהי התאמה חד חד ערכית ועל בין P של N לבין הקבוצה A פה. מה התאמה הזאת עושה? לוקחת קבוצה ב-P של N ומכפילה את כל האיברים שלה ב-18. אז העוצמה, כאילו בעצם העוצמה של A והעוצמה של P של N הן שוות, אבל יש ביניהם שוב, התאמה חד-חד ערכית ועל, ובסעיף הראשון ראינו שקבוצת כל הקבוצות האינסופיות בפי של n זה א'. באופן כללי אפשר להגיד, לטעון עכשיו את הטענה הבאה, קבוצת כל הקבוצות האינסופיות בקבוצה שעוצמתה היא א', היא גם א'. האמת זו טענה שאפשר להוכיח באופן כללי. אם יש לכם קבוצה מעוצמה, לא יודע מה, קאפה, והפי שלה זה מעוצמה 2 בחזקת קאפה. אז אפשר להראות, השנה לא עשיתי זה אמת, לא הספקתי, השנה שעברה אני חושב שכן הראיתי זה, אפשר להראות שתמיד קבוצת כל הקבוצות הסופיות היא מגודל קאפה, וקבוצת כל הקבוצות האינסופיות זה 2 בחזקת קאפה. זה תרגיל שאגב ביותר ממבחן אחד בשנים עברו, לא זוכר בדיוק את השנים עכשיו, זה תרגיל שהופיע יותר מפעם אחת, להראות שאוסף הקבוצות האינסופיות הוא 2 בחזקת, ואוסף הקבוצות הסופיות הוא כמו הגודל של הקבוצה עצמה. פה למשל, קבוצת כל הקבוצות הסופיות של n זה א' 0, וכל הקבוצות האינסופיות יהיה 2 בחזקת א' 0, שזה א'. בכל מקרה, חזרה לענייננו, הטענה שבעצם מוכחת בסעיף א' היא הטענה הבאה. בוא נאמר אותה שוב פעם, קבוצת, תתי הקבוצות האינסופיות של קבוצה מעוצמה א', היא גם בעוצמה א'. עכשיו הראית פה שהקבוצה A היא בעוצמה א', כי יש התאמה חד חד ערכית ועל בינה לבין P של N, שוב שמכפילה כל קבוצה, כל איבר ודבר בכל קבוצה ב-18. ואם A היא קבוצה מגודל א', ו-A1 היא קבוצת כל תתי הקבוצות האינסופיות של קבוצה כזו, אז לפי מה שהראית בסעיף א', גם A1 העוצמה שלה היא א'. אוקיי, הבנתי. תודה.
כן, שאלות נוספות, חברים. יש מישהו שאלות? לי יש שאלה, לינארית. אוקיי. זה בשיעורי בית שכאילו אמורים להיות למחר. יהיה הכי נוח אם תשתף את המסך. כי אני אישית, א', אני לא יודע באופן כללי אם אין שיעורי בית, ובאופן פרטני יותר, אז האקסאי מגריל לכל אחד מכם שאלות טיפה שונות, כן? זה רק משהו עקרוני, רק רגע אחת. אוקיי. אם יש בעיה בסאונד, אפשר לשאול בצ'אט, אני שזה להבין. רק רגע, אני רק צריך להעביר את זה לפה. זה סבבה, אני כבר אסתכל בוואטסאפ. כן, נשתף מסך, סליחה, איקסי עושה לי קצת בעיות. לא, שטרף. תדעו, תשלח בינתיים מה שאמרת שתשלח. אני לא רואה ששלחת. כן, רגע, יש לי פה קצת בעיות, אני אתחבר עוד פעם לזום. אוקיי, סבבה. נתן איזושהי שאלה, יש לי איזושהי שאלה אחרת? אני רואה שאלה בקבוצה. יהי, יו, תת מרחב של מרחב ליניארי, יהי ממד סופי, יו שונה מ-0. נניח שקיים תת מרחב יחיד, W, כך ש-U ועוד W בסכום ישר זה V. הוכיחו ש-U חייב להיות V. ואז בעצם W חייב להיות 0. אפשר לעשות את זה בכמה אופנים, כן? אפשר להניח בשלילה ש-U זה לא V, כלומר, אפשר לקחת בסיס של U ולהשלים אותו באיזשהו מובן מסוים לבסיס של W, ופשוט לומר, אולי מפורטות יותר, לרשום מטריצה או משהו כזה, שאפשר להשלים בסיס של תת מרחב לבסיס של כל המרחב באינסוף דרכים שונות. יש לכם אפילו n פחות 1 וקטורים. אני רוצה להשלים אותם ל-n וקטורים. יש אינסוף דרכים שונות, כמובן בהנחה שאנחנו מעל R, כבר לא מעל Z2 או משהו כזה. יש אינסוף דרכים שונות לעשות את זה. אם רוצים לעשות איזושהי טענה פורמלית כזאת, להצביע על שני וקטורים שונים, שמשלימים לבסיס, אפשר לעשות לחשוב על כמה אופציות שונות. זה שוב, אני חוזר על השאלה, יש לנו מרחב U שמוכל במרחב גדול יותר V. ונתון ש-U ועוד W בסכום ישר זה V, יש רק W אחד שעושה את זה. צריך להראות ש-U זה כל V. במילים אחרות צריך להראות ש-W, אם יש רק אחד שעושה את זה, W חייב להיות מרחב ה-0. אז שוב, אני אומר, אפשר לשאול את השאלה בהנחה בשלילה. נניח בשלילה ש-U הוא לא כל V, ונגיע לסתירה לכך ש-W יחיד. אפשר למצוא יותר מ-W אחד שיעשה את זה. שנייה, אני אשתף מסך אולי, אני רוצה קשה לי להעביר את זה ככה בעל פה את הרעיון, ואני ארשום את זה בליקס או בווייטבורד, בואו נלך לליקס אלו. שנייה. טו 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 טו.
ייקח לו זמן, מן הסתם, כמו שהוא אוהב. נגדיל את הטקסט. אוקיי, אני חזרתי לפה. סבבה, אנחנו באמצע שאלה, נסיים אותה ואז תשתף מסך. אין בעיה. אתה רואה מה שאנחנו רואים עכשיו, כן? טוב, אז השאלה היא כזו. יש לנו V ויש U שהוא תת מרחב שלו. כך שקיים W, כמובן גם תת מרחב יחיד, עבורו U O פלוס W זה V. צריך להוכיח ש-U ו-V זה בעצם אותו אחד. ובעצם במקרה הזה, מי זה ה-W היחיד? זה חייב להיות רק 0. U, שזה V, ועוד 0, שווה ל-V. אז הרעיון הוא כזה. בוא נשאו ככה פתרון. אז קו מתחת. בוא נניח בשלילה שלו, בסדר? נניח בשלילה ש-U זה לא V. כלומר, מכיוון ש-U בכל מקרה תת מרחב, זאת אומרת ש-U מוכל ממש ב-V, זאת אומרת שאם ניקח, אפשר לקחת בסיס ל-U, אחד הסימונים, בואו שנייה כדי שיהיה לנו מסודר, נניח שהממד של U זה K, והממד של V זה N. אז יהי, יהי זה תמיד טוב, נכון? איזשהו בסיס של U, V1 עד VK, בסיס של U, ואנחנו רוצים להראות שיש יותר מדרך אחת להשלים אותו לבסיס של V. כל השלמה, כן? כל השלמה של הבסיס הזה של U אל הבסיס של U לבסיס של V תיתן לנו בסיס ל-W שמקיים U, O פלוס W שווה V. כלומר, במילים אחרות, אם יש לנו את הקבוצה הזאת, שאני יודע שהיא כבר בסיס של U, ואני משלים אותה עם VK ועוד 1, VK ועוד 2 וכיוצא בזה, עד VN לבסיס של הגדול V, אז המרחב שנפרס, על ידי הוקטורים החדשים, על ידי V, K, לא, K ועוד אחד, וכו וכו, עד VN הוא מקיים ש-U, O פלוס W זה V. זה ממש לא צריך להרחיב יותר מדי דיבור, הרי זה וקטורים בטל בין W ו-U, ברור שהחיתוך הוא רק 0, מבחינת ממדים הסכום יוצא כל V, הטענה שלי עכשיו, כדי לבצע לסתור את זה ש-U שונה מ-V, היא שאפשר לעשות את זה ביותר מאופן אחד, שיש יותר מ-W1 כזה, לא משנה כמה K קרוב ל-N. אפילו אם K זה N פחות 1, שנייה נחזור לשאלה, נחזור טעות, אפילו אם K זה N פחות 1, עדיין יש יותר מדרך אחת להשלים את U שלנו עם איזשהו W, וזה סותר את הנתון ש-W יחיד. עכשיו איך אפשר להסביר את זה יפה, אז תמיד אפשר, למשל תמיד אפשר לעשות זאת, כלומר להשלים לבסיס של כל המרחב ולקבל, אפשר לעשות את זה לפני אחרי זה, להשלים לבסיס המרחב ביותר מדרך אחת, ולכן יש יותר מ-W1 שמקיים זאת בסתירה לנתון. איך אפשר להסביר טיפה יותר פורמלית שתמיד אפשר לעשות את זה בדרך אחת? אז אפשר, לא יודע, נסתכל על המקרה הבא למשל. כן, נניח שיש לנו את V1 עד VK, בסדר? למשל, אם כאילו V1 עד VK, לא V1 VK, סליחה, חדשים, VK ועוד 1, 3 נקודות עד VN, זו השלמה אחת לבסיס. אפשר לקחת את כולם ולהוסיף להם אחד מהווקטורים האלה.
אז גם למשל, כן, למשל חשוב, כי יש אין סוף דרכים לעשות זה, אני יכול להוסיף את נגיד V1 לכולם, בסדר? וקטור שכבר שייך לבסיס הקודם. גם זאת תהיה השלמה לבסיס, כי הרי הוא בטל איתם, הוא לא באמת מוסיף להם, פוגע להם בבטל או משהו כזה. עדיין, כשאני מוסיף לכולם וקטור אחד מפה, את ה-V1 הזה, עדיין הם יהיו בטל. עם הוקטורים המקוריים, זה עדיין השלמה לבסיס, אבל זו השלמה אחרת בהכרח, אז ה-V1 הוא לא אחד מהוקטורים האלה. הוספתי למישהו שהוא לא אחד מהם ושיניתי אותה. זה נכון אפילו במקרה שבו חסר רק וקטור אחד, יש לי רק וקטור, לא יודע, VN, תוסיפו לו אחד מהוקטורים האחרים, תקבלו שוב פעם השלמה אחרת לבסיס. ברגע שהמרחב שלי הוא לא כל המרחב, יש לנו אינסוף דרכים להשלים את הבסיס של תת המרחב לבסיס של המרחב הגדול, ולכן אינסוף מרחבים שונים שהסכום שלהם איתו הוא מצד אחד ישר, ומצד שני נותן לנו את המרחב הגדול. לכן אם W הוא יחיד, בעצם זה אומר ש-U הוא כל המרחב V, וה-W היחיד שעושה את זה, זה תת מרחב רק של 0. אלעד? בסדר, שאלה הזו בסדר? אלעד, לא הבנתי משהו? כן. Hey, כתבת אם V1, VK, עד כאילו VN לבסיס של V, מה זה אומר? בלי למד, כאילו, בלי למד. זה הבסיס של V, כאילו? כן. אוקיי. יש לי בסיס U קטן, בסיס V גדול, ואני משלים אותם, כן? אחד עם השני. עכשיו, הרעיון הוא שכל השלמה לבסיס נותן בעצם תת מרחב אחר, שביחד איתו יוצא סכום ישר וזה זר, כאילו, מה זה זר? זר של מרחבים וקטורים, כלומר, החיתוך הוא רק אפס ביחס למרחב שעכשיו יש לי U. ותמיד, אפילו אם רק וקטור אחד חסר, אפשר לעשות זה באינסוף דרכים. זו בעצם הנקודה, כאילו. אלעד. רגע, מה אמרנו? סבבה השאלה הזאת? אוקיי. אלעד, שלחתי שאלה בקבוצה שבשיעורי בית שלא הצלחתי, אתה יכול לעבור עליה? כבר נסתכל עליה, אבל קודם יונתן רצה לשאול שאלה. מה? אז כל אחד בתורו. תודה רבה, רק שאני אשתף מסך. אוקיי, אתה רואה את המסך שלי? רגע, זה לבן. לא, האמת זה לא אחד הנכון, רק שנייה. רגע, עשית שילוב, נראה, עשית שילוב של הלוח הלבן, נראה לי. כן, רק רגע. אוקיי, זה. אוקיי. רואים את המסך שלי? כן. אז האמת שזו שאלה שדיברנו עליה כמה פעמים כבר, כאילו כמובן עם מספרים שונים, כי האקסיים מגיעים עם מספרים שונים, אבל הרעיון הוא פחות או יותר אותו רעיון. אנחנו יודעים שאפשר להגדיר את הקו באמצעות משפט ההגדרה. כלומר, אם אני יודע שיש לי במקרה הזה R3, שלושה איברים שמהווים בסיס, אני יכול לבחור לאיפה בא לי לשלוח אותם ולקבל העתקה ליניארית. עכשיו, מה פה אתה רוצה? אתה רוצה מצד אחד שהווקטור של U ילך לאפס, נכון? כדי ש-U יהיה גרעין. נכון. מצד שני, אתה רוצה ששני וקטורים אחרים, לא אחד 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 שהוא הולך לאפס, ילכו לווקטורים של W, כדי ש-W יהיה התמונה. אז מה שאפשר לעשות פה, יש אינסוף העתקות כאלה האמת, צריך להשלים את 1-1-1 לבסיס, איך שבא לנו, כשדיברנו שאלה זו פעם אחרונה, אז אמרנו, כנראה שהכי פשוט להשלים את 1-1-1 לבסיס זה 1-0-0 ו-0-1-0 או משהו כזה, ואז להגיד, אני מגדיר העתקה ליניארית על עברי הבסיס באופן הבא, 1-1-1, T שלו יהיה 0, כדי שזה יהיה גרעין. T של 1-0-0 יהיה 0-1-1, ו-T של 0-1-0 יהיה 1-0-2, ואז 0-1-1 ו-1-0-2 באמת יהיו הבסיס של התמונה, אז W יהיה התמונה. רק שנייה, לא הבנתי את המשפט האחרון. אני אומר, תשלח לי חזרה את המסך, אולי נרשום את זה בלקסי יותר קל. תודה. רגע,
רואה את המסך שלי? עוד לא. כן, אבל נראה לי שעכשיו אני יכול לעשות גם לעצמי. בואו, אני אעשה את זה הפוך. רגע, זה מוזר. עכשיו אני יכול לשתף את עצמי, רואה, משתף את עצמך המסך, משהו כזה, שנייה. לא, הנה, זה חזר למסך שלי בכל זאת. אז אתה רואה עכשיו את שלי? אתם רואים עכשיו את שלי? נפלאות הן דרכי הזום. הרעיון הוא כזה, בלי להיכנס כאילו לווקטורים הספציפיים, בסדר? נניח שיש לנו T, כאילו אנחנו מחפשים T מיישט, T מ-R3 לעצמו, מ-R3 ל-R3, רגע, שם הייתה 3 מוקדם מדי, צריך לצאת מסביבת הנוסחה, לתוך סביבת הנוסחה, T מ-R3 ל-R3, שמקיימת, שוב, בלי להיכנס כאילו יותר מדי לווקטורים עצמם, הגרעין שלה זה ספן של איזשהו וקטור U1, בסדר? והתמונה שלה זה הספן של איזשהם שני וקטורים V ו-W, בסדר? וכל אחד מכם קיבל מספרים אחרים מן הסתם, זה יתרון באקסל. עכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו נשלים את U לבסיס של R3. איך? לא משנה, איך שבא לנו. בואו נקרא לווקטורים שמשלימים אותו, U1 ו-U2, או U-tag ו-U-tag, בסדר? לא משנה. עכשיו, לפי משפט ההגדרה, קיימת, העתקה הליניארית T, והיא גם יחידה, זה פחות מעניין בשאלה הזאת, ששולחת את U שלי ל-0, את U tag ל-V, איבר אחד מהספן של התמונה, ואת U2, כלומר U tagיים, ל-W. עכשיו שוב, ברגע ש-U, U-tag ו-U-tagיים הם בסיס, אני יכול לבחור איזה תמונות שאני רוצה, ותהיה העתקה ליניארית כזאת. זה מה שאומר בעצם משפט ההגדרה. עכשיו אני בוחר אותן ככה שהן תעננה על מה שהשאלה רוצה שנעשה. U ילך ל-0, ואז וואלה, הגרעין של T זה הספן של U, ו-U-tag ו-U-tagיים הולכים ל-V ו-W, ואז V ו-W זה באמת התמונה, נכון? כי אנחנו יודעים שהתמונה נפרסת על ידי אלה, על ידי התמונות של אברי הבסיס. עכשיו, מה שנתון לנו, אחרי שאם אני רושם את זה בשאלה הספציפית כל אחד בשאלה שלו, אני צריך את U להשלים לבסיס, כדאי לעשות את זה הכי פשוט שאפשר, עם וקטורים שיש להם הרבה אפסים ומעט אחדות, 1, 0, 0, 0, 1, 0. מה שיש לנו זה T שמוגדרת על אברי בסיס, ואז כדי למצוא את T שמוגדרת על אברי בסיס באופן מפורש, או כמו שה-XI רוצה, באמצעות מטריצה, אני צריך להבין איך וקטור כללי, x, y, z, אפשר לבטא אותו כצירוף ליניארי של אברי הבסיס שמצאנו פה. זה אם אני לא טועה, היה ב... או הרצאה 11 או הרצאה 10, זה היה שבוע שעבר, לא זוכר אבל אם זה היה ביום ראשון או ביום שלישי, ששם כאילו עשינו איזשהו סיכום טכני כזה, שיש לנו שלוש דרכים להציג העתקה ליניארית, באמצעות בסיס, יעני משפט ההגדרה, במפורשות, מה זה t של x, y, z, ובאמצעות מטריצה מייצגת, ואמרנו איך עוברים בין כל הצגה לכל הצגה, אבל קודם כל להגדיר את ההעתקה על בסיס, זה משפט ההגדרה מאפשר לי. בשלב השני, לעבור מההצגה לפי אברי בסיס להצגה מפורשת, אז שוב, זה כבר הסברנו, ואמרנו עוד פעם בעל פה, פשוט צריך להציג וקטור כללי x, y, z כצירוף ליניארי של אברי הבסיס שלנו. זה עכשיו, את השאלה הזאת אני לא זוכר בדיוק מתי, אבל פתרנו גם בשעות קבלה האחרונות, נראה לי ביום שני הקודם, אולי ביום חמישי, לא הקודם, אני זה שלפנה, אבל כבר דיברנו על השאלה הזאת. גם בקבוצה נראה לי על זה דיבור. כמובן כל אחד עם המספרים שלו, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. אוקיי, אני חושב שאני יותר מבין. סבבה, תנסה ותראה איך מסתדר. כן, תסתכל גם, תנסה לחפש איפה שאמרתי, כן? הרצאה 10 או 11, אני לא זוכר בדיוק. רשום בתיאור הבא של הסרטונים. אני משתדל לרשום מה עשינו. וגם באחת משעות הקבלה האחרונות, לפני שבוע, כלומר עשירי לשמיני, אולי יום חמישי שלפניו, כלומר השישי, צריך להסתכל. אוקיי, תודה. בכיף.
טוב, בואו נראה מה שלחנו בקבוצה. זהו, אז כן, גם על ה... גם השאלה הזו דיברנו לא מעט, אז בואו שנייה נזכיר לכם אותה בקצרה. לא יודע אם מישהו מכם יש לו בשלוף לשתף אותה. שוב, הסיפור הזה עם ההעתקה שטיב הריבוע זה הזהות. ואנחנו רוצים להוכיח שהגרעין של I פחות T שווה לתמונה של I ועוד T, וזה להפך או משהו כזה. אז אני עושה רק אחד מהם, בסדר? גם את זה, אבל שוב, כדאי באמת לחפש בשעות קבלה קודמות, כי דיברנו על זה יותר מפעם אחת. סתם, עושה אחד במקרה של I פחות T שווה לתמונה של I ועוד T. טוב, עכשיו הרעיון הוא אפשר עם מחלה דו-כיוונית. כן, אז לצד אחד, בואו ניקח V בתמונה של I ועוד T, ונראה שהוא נמצא בגרעין של I פחות T. עכשיו, לא יודע בדיוק איך ה-XI רושם, אבל אנחנו נוכיח את זה כמו שצריך. V שייך לפה. כלומר, לפי ההגדרות של דברים, מה זה אומר שהוא שייך ל-I ועוד T? קיים איזשהו וקטור U ב-V, כך ש-I ועוד T של U זה V. צריך להוכיח שהוא נמצא בגרעין של I פחות T, כלומר, כשמפעילים עליו את I פחות T, מקבלים 0, נכון? זו בעצם ההגדרה של גרעין. עכשיו, צריך להשתמש מן הסתם בנתון שלנו, הנתון שאומר ש-T בריבוע שווה להעתקת הזהות, וכדי לשים לב למה שמתקיים באופן הבא. לשים לב שאם אנחנו מסתכלים על I פחות T כפול I ועוד T באופן כללי, אז יש פה I בריבוע, פחות IT, שוב, כפל של העתקות בעצם הרכבה, למה פחות IT? זה עוד IT, אני אצל לפי הסדר, פחות TI, פחות T כפול T, שזה T בריבוע. אבל, IT ו-TI זה אותו דבר, I מתחלפת עם הכל, אז אני יכול להיפטר מזה, I בריבוע זה I, ו-T בריבוע לפי הנתון זה גם I, אז יש לי פה I ועוד T, פחות T, פחות I, וואלה, זה בדיוק 0. כלומר, זאת העתקה שלא משנה מה אני אכניס לתוכה, נקבל 0. ולכן, כשאני רוצה לעשות I פחות T של V, אנחנו נקבל פה, מה זה V? זה I ועוד T של U, נכון? אז במקום V, אני יכול לרשום I ועוד T של U, ואנחנו יודעים שההרכבה הזאת, של I פחות T על I ועוד T, זה 0. כמו שרצינו. אז החלה בכיוון אחד, צ'ק. אם וקטור הוא I ועוד T של משהו, כלומר בתמונה של I ועוד T, הוא בהכרח בגרעין של I פחות T. I פחות T שולח אותו לאפס. מצד שני, זה נשמע לי די דומה, אבל בואו נבדוק את זה. לצד שני, נניח ש... V שלנו שייך לגרעין של I פחות T, וצריך להוכיח ש-V שלנו נמצא בתמונה של I ועוד T. כלומר, אם אני שוב פורץ את זה לרמת ההגדרות, נתון ש-I פחות T של V זה 0, וצריך להוכיח שקיים איזשהו וקטור U, כך ש-I ועוד T של U זה V. כן, אפשר לנסות לחשוב, רגע, אנחנו אמרנו מרחבים וקטוריים, שלפעמים מספיקה לי הכלה בכיוון אחד ושוויון בין ממדים. אבל אין לי כוח להתחיל לחשוב עכשיו על ממדים של הגרעין ושל התמונה האלה בדיוק. זה גם מה שנראה לי המשך השאלה דורש, נכון? המשך השאלה מדבר על... להראות שזה סכום ישר או משהו כזה.
בואו ננסה באמת להראות פה שמדובר בהכלה דו-כיוונית. אז מה נתון לנו בעצם על V שלנו? נתון לנו ש-I פחות T של V זה 0, כלומר, אם אני מעביר שני האגפים, יש לי פה I של V שווה T של V, ומה זה I של V? I של V זה V, נכון? בעצם זה וקטור ש-T לא עושה לו כלום. אנחנו צריכים להסביר למה הוא תמונה של מישהו. כן, למה אנחנו עושים את זה? על ידי I ועוד T, מפעילים I ועוד T של איזשהו וקטור, אנחנו מקבלים את V שלנו. כן, אנחנו מחפשים, יש שם את אולי יותר, אנחנו מחפשים U עבורו. מה זה I ועוד T של U? זה U ועוד T של U שווה V, נכון? למצוא איזשהו וקטור שיעשה את זה. עכשיו, V הוא T של V, נכון? כלומר, אם הייתי רושם V ועוד T של V, הייתי מקבל פעמיים V, נכון? אז מה אנחנו בעצם יכולים להסיק מכאן? מי ה-U שמתאים לנו? אז בואו נתבונן, בנון, בואו נתבונן בחצי V פשוט. אמרו בתחילת השאלה שהשדה 2 זה לא 0, אפשר לחלק ב-2, אני בראש שלי הכל R, כן, אבל אני צריך להיזהר. מה יקרה כשנעשה U ועוד T של U? יהיה לנו חצי V ועוד T של חצי V, אבל עם כל הכבוד לחצי, הוא יוצא החוצה מההעתקה הליניארית, נכון? כי אין מה לעשות. זה סקלר. אבל מה זה T של V, לפי מה שרשמתי פה? זה V. אז יש לי כאן... לעבור עוד פעם על השורה האחרונה שעשית? כן, שנייה, וזה יוצא לי V. רק אני אומר את המילה שאני אוהב, כאן נדרש. אז בואו שנייה נסתכל שוב על מה שרשמנו. רק שנייה... הוא עובד בכמה חזיתות, מה שנקרא. שוב. אנחנו יודעים ש-V שווה ל-T של V. זה עצמך הנתון, פשוט פתחתי פה סוגריים ועברתי אגפים. עכשיו אנחנו רוצים U שיקיים את זה, נכון? עכשיו מה זה I ועוד T? תלכו סוגריים, I של U ועוד T של U. אבל I של U זה U, נכון? I לא עושה כלום לשום דבר. העתקת זהות, אז יש לנו פה, בעצם אנחנו מחפשים U שיקיים ש-U ועוד T של U שווה V. אבל אם T של V זה V, אני פשוט לוקח את U להיות חצי V, זה מסתדר. יש לי חצי ממנו ועוד חצי ממנו, זה אחד שלם. חצי V ועוד חצי V, זה V. ומצאנו בעצם וקטור כנדרש, ולכן V זה בתמונה של I ועוד T. הבנתי. אני הבנתי איך הגעת ל... עכשיו, זאת אומרת, שאלה יש הוכחה נוספת, שכאילו אומרת, שמה, תשים פה פלוס ותשים מינוס, וזה נשמע לי מאוד דומה, אז אני לא אצלח לעשות את זה. צריך לרשום שבאופן דומה, באופן דומה אפשר להראות שאם מחליפים את המינוס ואת הפלוס פה, זה גם מסתדר. אותו משחק של להעביר אגפים, כנראה אותו משחק של חצי, או מינוס חצי אולי במקרה הזה דווקא יסתדר, צריך לבדוק. ומה רוצים בהמשך השאלה? רוצים להראות שהמרחב כולו הוא סכום ישר של הגרעינים האלה. כן, אז תעת, צריך להוכיח ש-V זה המרחב כולו, T העתקה מ-V ל-V מן הסתם, עם הקר והאימג' באותו מקום, זה קר I ועוד T, סכום ישר שזה O פלוס אצלנו, קר I פחות T. I גדול. אז קודם כל, מה אנחנו יודעים ממשפט הדרגה? ממשפט הדרגה, אנחנו יודעים שהממד
של V זה הממד של קר של I ועוד T ועוד הממד של אימג'. כלומר, הסכום שלהם הוא הממד של V, אבל זה נכון גם ל-I פחות T. כן, זה נכון לכל העתקה. זה עובד תמיד. זה נכון גם ל-I פחות T, וכמו שרשמנו פה. עכשיו, מה אנחנו הוכחנו? משני הדברים בעצם נקבל את אותו הדבר. כן, נצמח מה שהוכחנו. המרחב הזה שווה למרחב הזה, והמרחב הזה שווה למרחב הזה, קל וחומר שהממדים שלהם שווים. כן, מה שכבר הוכחנו, נקבל שהממד של V שווה לממד של קר I פחות T, ועוד הממד של קר I ועוד T. אם אני יכול להחליף בין המרחבים, קל וחומר שאני יכול להחליף בין הממדים. כן, זה מצד אחד לפי משפט הדרגה. מצד שני, מה אני בעצם רוצה לעשות? אני רוצה להוכיח שזה שווה לסכום הישר, מבלי לרדת להגדרה של סכום ישר, אלא לעבוד נטו עם הממדים. השאלה אם זה אפשרי. אני יכול בידיים להראות קודם כל שזה סכום, שכל איבר ב-V אפשר להציג כמישהו מהגרעין של I ועוד T, ומישהו מהגרעין של I פחות T, ולהראות שהחיתוך הוא 0. כלומר, לקחת דבר שהוא גם פה וגם פה, להראות שהוא חייב להיות 0. אבל אם אפשר לעבוד עם ממדים, בלי לרדת לרמת המרחבים, בואו נשתדל לעשות את זה. אז זה מצד אחד. מצד שני, לפי משפט הממדים, למה שווה הממד של הסכום של שניהם? הגרעין של I פחות T, ועוד הגרעין של I ועוד T. זה הממד של זה ועוד הממד של זה, פחות החיתוך, נכון? זה הממד של זה ועוד הממד של זה, פחות הממד של החיתוך. מה, אני חושב חיתוך? איזה ארוך, בוא נראה קשורה. הממד של החיתוך ביניהם. בוא נעתיק אחד כזה. שהמטרה שלי זה להראות שהממד של החיתוך הוא 0, ואז אני גם מראה שהחיתוך הוא 0, נכון? עכשיו, זה לא כל כך עוזר לי, נכון? לכן אני יכול להראות מפה שהחיתוך הוא 0, אני יודע שזה שווה לממד של V. אבל זה לא עוזר לי להסביר למה הממד של החיתוך הוא 0, אז אני רושם את זה, אם אתם רואים דרך אז תאמרו לי, אני לא רואה את זה עכשיו בשלוף, אנחנו רוצים להראות שהחיתוך הוא רק 0, ולשם כך מספיק להראות שהממד שלו הוא 0. אני לא רואה בשלוף, לא נראה שאפשר להסיק זאת ישירות ממשפט הממדים. אבל אם כן אפשר איכשהו מכאן להסיק, אני פשוט לא, אפשר כבר מאוחרת מה שנקרא. לא, לא יודע, לא רואה איך אפשר לעשות את זה בשלוף, אז אפשר לוותר עליו, כן, אז נראה ישירות שהחיתוך הוא אפס. שימו לב שלפי מה שהוכחנו, הגרעינים האלה שווים לתמונות, כלומר, אפשר להראות במקום שהחיתוך של הגרעינים הוא אפס, שהחיתוך של התמונות הוא אפס, או שהחיתוך של גרעין כזה ותמונה כזאת הוא אפס, או משהו בסגנון. כן, לפי מה שהוכחנו, לפי מה שכבר הוכחנו, אפשר להחליף את הגרעינים בתמונות, למשל, להוכיח שהחיתוך של הגרעין של I ועוד T, והתמונה של I ועוד T, נכון? כי הגרעין של I פחות T, זה התמונה של I ועוד T, לפי מה שכבר הוכחנו, להראות שהדבר הזה זה רק 0. גם אפשרי, כן? הוכחנו הרבה דברים על הממדים האלה, יש לנו פה מגוון אפשרות.
לבחור מה שאנחנו רוצים להוכיח, שבאמת יהיה שווה לאפס. עכשיו, מכיוון ש-T בריבוע שווה ID, וכבר עשינו אותו משחקים, הדבר אמור להיות די פשוט לדעתי, לא משנה איזה חיתוך בוחרים להוכיח שהוא אפס. למשל, גם אפשר לקחת את זה או משהו כזה, כן? בואו ניקח נגיד את הטענה הזאת, נראה לי הכי פשוט. אני אומר, טוען, אפשר להחליף אם רוצים על סמך המשוכחנו, אבל בואו ניקח את זה יבש, יהי וקטור V בחיתוך של שני החמודים האלה, אני צריך להראות שהוא 0. לפי ההגדרה של חיתוך, V שייך לשניהם, נכון? אני אשום את זה ככה עם פסיק. ולפי ההגדרה של גרעין, זה אומר שגם I ועוד T של V, וגם, כמה זה ברח לי? וגם I פחות T של V, שניהם שווים לאפס, נכון? זה ההגדרה של גרעין. אם אני פותח בסוגריים האלה, מה אני מקבל? I ועוד T של V, זה V ועוד T של V, נכון? זה צריך להיות אפס. והשני אומר ש-V פחות T של V צריך להיות אפס. משהו מכאן, ש-V זה מינוס T של V, וגם T של V. עכשיו, תרחו לציין לנו בתחילת התרגיל שאצלנו 1 ומינוס 1 זה לא אותו דבר, ולכן אם וקטור שווה גם למשהו וגם למינוס שלו, מה המספר היחיד ששווה לנגדי של עצמו? זה עוד אמרנו בהרצאה הראשונה, זה 0. כמו שרצינו. כאן נדרש, אז בסך הכל באמת זה 0, אנחנו מקבלים שהסכום של הממדים שווה לממד של הסכום, ומשיקולי ממד גם הממד של V שווה להם. לכן, נקבל שלפי משפט הממדים, אם אני חוזר אליו חזרה, אבל עכשיו מהדלת הקדמית, כי מנצח ולא כאחד שצריך להשתמש בו כדי להוכיח דברים, הממד של הסכום שווה לסכום הממדים ששווה ל-V, ומכיוון ש... ויהיו המרחב הגדול, אם יש לי תת מרחב שיש לו אותו ממד כמו לוי, אז הוא ממש שווה לו. וי שווה לסכום של המרחבים האלה, ואם כבר הוכחנו על הדרך שהוא שווה לסכום שלהם והחיתוך הוא אפס, אני יכול לסכם שהוא שווה לסכום הישר. כן? אז שוב, משפט הממדים הוא עוזר לי, אבל רק אחרי שאני הראיתי ידנית, בכוחות עצמי, שהחיתוך הוא אפס. יכול להיות שמין מהממדים עצמו, אם טיפה חושבים על זה, אפשר לשלוף שהוא אפס ישר. כמו ששלפנו מהדרגה שהסכום הוא הממד של V ישר. אבל אני לא רואה את זה עכשיו בשלוף, חבל לבזבז את הזמן, אבל אם אתם רואים את זה, אז כמובן זה נשמע עדיף, יותר אלגנטי, נכון? להשתמש במשפטים שלנו מבלי ללכלך טיפה את הידיים בוכחות כאלה של החלה דו-כיווני. סבבה השאלה הזאת, חברים? נניח שכן, נעשה סטופ שאלה חזרה. יש עוד שאלות על זה, חברים? שאלות אחרות, כמובן. אני יכולה לשתף מסך? כן, יש לך את האפשרות. אוקיי, דקה. אוקיי. אני פתרתי את השאלה הזאת על ידי הדירוג של המטריצה, ואז הכפלתי את האיברים באלכסון. אבל הם עושים את זה באיזו שיטה, וקיבלתי את התוצאה הנכונה, אבל לא הבנתי את הדרך שלהם. זו נוסחה שעוד לא הגענו, נדבר עליה מחר. אמרתי לכם שיש גם נוסחה שמערבת סכום ומכפלות, אבל היא יותר פשוטה מהנוסחה עם תמורות, נראה אותה מחר. אוקיי, בסדר, סבבה. זה, ממש דחוף לך היום, יש סרטון או פלייליסט של שחולון על זה. הסרטון שמתחיל את הדטרמיננטות, הוא כאילו מציג את הנוסחה הזאת, שם
לא לומדים מתמטיקה, לא צריכים לזכור נתן מה זה תמורות וזה, הם מתחיל ישר מהמשכה הזאת. אוקיי, בסדר. יש עוד שאלות, חברים, למישהו, משהו? כן, רק שנייה, אני אחפש את זה. סבבה. כן, להציג מטריצה לפי הבסיס הסטנדרטי. אני בטוח שעשינו את זה פעם, אני פשוט זה ברח לי מהראש. אני אשתף מסך עוד פעם. אוקיי, שאלה הזאת, שאלה 15. שאלה שיעור הבית. אותו דבר למה שראיתי פעם שעבר. תראה, לפי בסיס סטנדרטי, מה שאפשר לעשות בשתי דרכים. דרך אחת היא לקחת את התמונות של הבסיס הסטנדרטי ולשים אותן בעמודות של המטריצה. כלומר, T של 1, 0, 0, מה זה יוצא פה? 2, 11, 7, נכון אם אני לא טועה. ו-T של 0, 1, 0 יוצא 1, 9, 6, ו-T של 0, 0, 1 יוצא 2, 11, 7. אלה העמודות של המטריצה, כלומר התמונות של עברי הבסיס שאתה מחפש, הסטנדרטי. עכשיו, ברגע שזה בסיס סטנדרטי, אפשר לשים לב אפילו, לזה אפילו יותר טוב. המטריצה היא פשוט המקדמים. במקרה הזה המשתנים זה x, y, z, אז בשורה הראשונה יש לך 2, 1, 2, בשורה השנייה 11, 9, 11, ובשורה השלישית 7, 6, 7, וזאת שהיא המטריצה המייצגת. אוקיי. מבחינת מתי דיברנו על זה, אז גם, זה היה... זה היה כן, זה היה תרגול לך, כאילו בהרצאה 11, יום שלישי, מה אותו? איך אני מוצא את המטריצה המייצגת? באלף או בבית, זה אחרת. בשניהם, אבל איך אני מוצא את זה בכללי? אז שוב, אני אומר, באלף זה פשוט לקחת את האיברים שרשומים בתמונה, ולשים אותם במטריצה, כלומר, המטריצה תהיה 2, 1, 2, כי אלה המקדמים, שורה שנייה 11, 9, 11, שורה שלישית 7, 6, 7. זה בסיס סטנדרטי, בגלל זה הוא מאוד נוח לעבוד איתו. עכשיו, בבית, כשמדובר כבר על... מה זה? יכול להיות שלהזכיר את ההגדרה של בסיס סטנדרטי? 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. אוקיי, זה פשוט מטריצה יחידה. לא, אלה עברי הבסיס. אתה רוצה את המטריצה המייצגת של העתקה T לפי הבסיס הזה. זה משהו אחר. עכשיו שוב, אפשר אולי כדאי לחזור להרצאה הרלוונטית, הרצאה 10, הרצאה 11, ולהסתכל שם על מה זה מטריצה מייצגת ואיך מוצאים אותה. אם רוצים, אז כמו שכבר אמרתי גם בקבוצה, בפלייליסט של חולון יש סרטונים יותר ממוקדים טכנית. בסדר, כלומר, בלי עכשיו משפטים וחפירות, אלא איך מוצאים את זה. יש שם סרטון על מטריצה מייצגת העתקה. אני זו הכותרת שלו. כן, יש שם כאילו, יש שם פלייליסט ארוך, 30 משהו סרטונים. יש כאילו וקטור קורדינטות, ואז מטריצת מעבר בין בסיסים, ואז כן, מטריצה מייצגת העתקה, וזה מדבר על תכלס, איך מוצאים את הדברים. בלי משפטים של מה קורה שמכפילים אותם, וזה, רק איך למצוא. אוקיי, תודה. זה עכשיו אפשר להסתכל. יש שאלות נוספות למישהו, חברים? לי הייתה שאלה, אפשר לשתף מסך? כן. אוקיי. הנה. פי ממטריצות למטריצות, שמקיימת, מה היא עושה? שלוש מטריצות של בסיס סטנדרטי, היא שולחת לספן הזה. ובנוסף יש מטריצה מייצגת שלה עבור איזה שהם בסיסים, כן? וצריך למצוא את X. קיבלו איזה איברים... לא הבנתי מה זה... זה כאילו, הסדר פה הוא לא צריך לעשות, זה שאלות נוספות. אני פשוט לא הבנתי איך מוצאים את X. לא, אבל מה שרשום בנקודות כחולות, קיבלו, הוכיחו, זה
השלבים לפתרון זה שאלות אחרות, כאילו. סעיפים אחרים שלא תשאל שאלה. אבל לא כתוב כאן משהו. אתה יודע שזה משהו אחר. הרעיון הוא כזה, בהינתן T, שהיא מטריצה מ-B ל-C, האם אנחנו יכולים להציג את T באיזשהו, כאילו, מה אנחנו יודעים לעשות על T? כן, איך אפשר בעצם להשתמש ב-T כשהיא מוצגת בהצגה הזאת באמצעות מטריצות מייצגת של שני בסיסים שאני לא יודע מי הם, כדי לומר עליה דברים מפורשים. אז שוב, אז אנחנו יודעים שהמטריצה, המייצגת שלנו T מ-B ל-C, לפי ההגדרה, אם אני מכניס לוקטור לפי B, היא מחזירה לי וקטור לפי C, נכון? את התמונה שלו, סליחה, לפי C. וזה בעצם אולי מאפשר לנו לנסות להבין איך מתנהגת המטריצה שלנו. כלומר, לעבוד איכשהו ברמת האיברים, ולנסות להבין מה קורה אם אני מכניס 1-0-0-0 כהצגה של בסיס, איכשהו משתנה, אבל אפשר לנסות לחשוב טיפה יותר. בואו נסתכל מה נתון על T חוץ מהמטריצה שלנו. T לוקחת שלושה איברים בטל, חלק מהנכבד מהבסיס הסטנדרטי של 4 בחזקה 2 כפול 2, לקבוצה שנפרסת על ידי שני איברים. נכון? כלומר, T לוקחת שלושה איברים בטל לשני איברים בטל. במילים אחרות, T היא לא הפיכה, נכון? כי היא מצמצמת איכשהו את הממד של, הממד של הגרעין יהיה גדול מאפס. לא יודע, אם שלושתם הולכים לתוך הספן הזה, אז יש איזשהו צירוף ליניארי שלהם שמתאפס. אז התמונות שלהם הם כבר לא בטל, אז התמונה היא כבר לא כל R2 כפול 2, אז הפונקציה היא לא על, או לחלופין, צירוף ליניארי שמתאפס, אז הגרעין הוא לא אפס, היא לא חד-חד ערכית. אמרנו, כשמדובר על מרחבים עם אותו ממד בתחום ובטווח, קל וחומר כשמדובר על אותו מרחב ממש כמו פה, אז חד-חד ערכי ועל והפיכה וזה, הכל בא ביחד. וזה לא בא פה, כן? אז הכל לא בא פה ביחד. ולכן ההעתקה שלנו היא לא הפיכה. אמרנו, ההעתקה לא הפיכה, כל מטריצה מייצגת שלה היא גם לא הפיכה. ולכן השאלה היא עכשיו, שאלה אנחנו בונים לענות עליה, עוד מ... יודע מתי, רוצה 4 נגיד, לכל היותר. עבור אלו ערכים של X, המטריצה הזו היא לא הפיכה. ואנחנו רואים שלה במטריצה יש כבר 3 שורות שהן בטל, נכון, הראשונה, השנייה והשלישית. אנחנו איכשהו מחפשים X, שעבורו השורה הרביעית תהיה תלויה ליניארית בשאר השורות. ועם כל הכבוד לשורות הראשונה והשנייה, יש להם מובילים איפה שלה אין מובילים. ולכן השאלה בעצם מצמצמת לשאלה הבאה. עבור אלו ערכים של X, השורות 0.08x ו-0.04x הן תלויות ליניאריות. עכשיו, האיבר בעמודה השלישית גדול פי 2 מהאיבר בעמודה השלישית, בשורה השלישית, גדול פי 2 מהחבר שלו בשורה הרביעית. לכן כדי שהשורה השלישית והשורה הרביעית תהיינה תלויות ליניאריות, ואז המטריצה לא תהיה הפיכה כמו שאנחנו רוצים, ה-x צריך להיות שווה ל-2x, נכון? כדי שהשורה הרביעית והשורה השלישית תהיה נפלויות ליניאריות. אם x שווה ל-2x, x חייב להיות 0. מעולה, תודה רבה. זה, אז צריך כאילו, היה אפשר לעשות עכשיו את רשבות הראש של רגע, מה אני עושה ברמה הטכנית, מי עובר למי, C, מי זה B, מי, מה קורה פה. אבל אם אני מסתכל, אז אני רואה למה ההעתקה אמורה באמת להיות לא הפיכה, ואז המטריצה לא הפיכה, המטריצה לא הפיכה, זה כבר היה לפני חודש. כבר אני חוזר לסייף ספייס שלי. אוקיי, למה הפונקציה לא הפיכה עדיין? שוב, ההעתקה שלנו שולחת שלושה איברים בטל לתוך שני איברים בטל, נכון? התמונות האלה הן שלושה איברים ששייכות לאיזשהו מרחב שנפרס על ידי שני איברים. כלומר, התמונות האלה, T של 1.0.0, T של 0.1.0 ו-0.0.1.0, הן תלויות ליניארית. אם אני אסתכל שנייה על המרחב, על התמונה של T, שנפרסת על ידי התמונות שלה, אז יש 4 תמונות, נכון, לבסיס,
אבל חלק מהן, כמו השלוש האלה למשל, תלויות ליניארית. כלומר, התמונה של T, הממד שלה זה לא 4, התמונה היא לא כל הטווח, היא קטנה יותר. ואז היא לא על, היא לא על וזה אותו מרחב, אז כמו שאמרנו, היא גם לא חד-חד רגיל ולא הפיכה. לחלופין, אני יכול להגיד, שמה, יש T, ה-T, אלפא כפול ה-T הזה, ועוד בטא כפול T הזה, ועוד גמא כפול T הזה שווה 0. זה קורה, כי הן תלויות ליניארית. לכן, אם אני מוציא ה-T החוצה, אלפא כפול המטריצה הזאת, ועוד בטא כפול המטריצה הזאת, ועוד גמא כפול המטריצה הזאת, זה משהו שהולך ל-0. הוא שייך לגרעין. ברגע שהגרעין הוא לא 0, ההעתקה היא לא חד-חד ערכית. ושוב היא לא הפיכה. מכיוון הפוך. בכל מקרה, אפשר להסביר את זה בכמה אופנים שרוצים. בשורה התחתונה יש לנו משהו עם שלושה איברים שנדחף לשני איברים, זה לא הפיך. אם לכך הוא בהתאם, גם המטריצה המייצגת היא לא הפיך. הבנתי, תודה. שאלות נוספות לסיכום, חברים, ככה בזריז. שאלה אחרונה, מישהו, משהו? אפשר לשאול משהו קצר? כן. אני שנייה משתפת מסך. כאן, בשאלה הזאת, לא הבנתי למה בסוף מדובר בי אם זה פיימות פיימות. מה יש בתחילת השאלה? דפדפי אחרון. T ששולחת פולינום לווקטור, אוקיי. תוך שימוש בבסיסים סטנדרטיים, מקבלים שהמטריצה מייצגת, אז באמת פשוט המקדמים, כמו שגם רשמת, אני רואה 1, 1, 1, 0, 1, 1, 2, 1, 2. אוקיי, רדי קצת למטה. דרג את המטריצה, הצורה מדרגת קנונית היא זה. ולמה איזה מורפיזם? אז שוב, המטריצה שקיבלנו פה, המייצגת, היא מטריצה הפיכה. למה דרג יצא לך קנוני? יצא לך כאילו איי, מדרג וקנוני. זו הכוונה שלי. מפה לשם, אם המטריצה המייצגת היא הפיכה, גם ההעתקה היא הפיכה. עכשיו, ההעתקה הפיכה, השם שלה זה איזומורפיזם. אוקיי, תודה. ועוד שאלות, משהו נוסף, חברים? אלעד, המבחן רק יהיה לכולם אותו דבר, נכון? שוב, כמו המבנה, אני לא רוצה לתת נוח, אנחנו שוב מדברים בזה, אבל אם המבחנים הלכו יחסית סביר, יש מה לשפר, בעיקר בתחום המענה על שאלות, אבל זה כבר בעיה שלנו, לא שלכם. המבחנים הלכו יחסית סביר, המבנה יהיה מאוד דומה, אולי טיפה חלוקה שונה של הנקודות בין הפתוח לסגור, אבל החלק הסגור אמור להיות מנוסח כמו ב-XI. כלומר, העיקר השאלה הוא זהה, אבל המספרים עצמם מוגרלים כאילו באופן אחיד על כל, על כל קבוצת טבעיים, אז השאלות תראינה מבחינת מספרים שונות. מבחינת התיאוריה, אז כמו השאלות שיש ב-XI, שוב, תמצאו העתקה שהתמונה שלה זה, גרעין שלה היא זה, וכל אחד מקבל וקטורים שונים. זה כן אמור לקרות. אוקיי, ורק שזה אמרו שנתנו שנים קודמות, נתנו דף של דברים שצריך להוכיח, שתראה את ההוכחות שלהם. אוקיי, אז שאלו היום בהרצאה, עניתי, ואם תסתכלו טוב, אז תשימו לב שבשנה שעברה, וגם לפני שנתיים פעות בבדידה כשלימנתי, אז לא היה דף כזה, אני מאוד לא, מאוד, מגזים, כן, יש דברים שאני יותר לא אוהב. אבל אני לא אוהב שיש רשימה משפטים והסטודנטים לומדים מנה בעל פה כזה, צריכים להוכיח. אני מרצה אחד בין חמישה, אבל בנושא הזה הצלחתי לכפות את דעתי על האחרים, כמובן בחיוך אבל בטוב לב, בשנים קודמות, כשלימדתי, כלומר, תשע"ט, תשע"ח, ואני מאמין שככה זה גם יהיה השנה. קל וחומר, כשהרבה מבחן הוא חלק סגור, ה-XI לא יהיה להוכיח משפט, אז אני לא רוצה להבטיח ב-100%, לפני שאני הוציא הוצאה, או דעה, סליחה, מסודרת, אבל ב-99% לא יהיה צריך, לא תהיה כלומר רשימת משפטים שצריכו ללמוד את הוכחות הוכחות שלהם בעל פה, ואז תשאלו על אחד מהם במבחן, תוכירו בבקשה את, לא יודע, למה של צורן או משהו כזה, משפט הדרגה, כל אחד המשפטים שהוא זוכר עכשיו בשלוף, לא יהיה דבר כזה, כמובן שמשהו מהרצאה, בטח בליניארית, גם את זה אמרתי היום, יכול להופיע, כי הוכחות בליניארית, אולי למעט חריגים בודדים, הן לא כאלה מסובכות. זה לעשות טיפו, בטל שם, הן מאוד ברמת התרגילים ברוב המקרים,
זה יכול להופיע אולי משהו שראינו בהרצאה או גם בתרגול, ואי אפשר להגיד, זה היה בהרצאה משל. אבל לא צריך להתכונן מראש ללמוד את המשפטים בעל פה. זה אני לא רוצה שיהיה, ולכן גם לא יהיה. שאלות נוספות, חברים? טוב, אז בואו נסיים להיום. נדבר כבר בסוף השבוע שלנו, כלומר יום רביעי, איך נעשה שעות קבלה במה שנשאר, כן, לעד המבחנים. ויש לנו זמן לדבר על זה, וגם הקבוצה נדבר, נדאג, בינתיים שמרו על עצמכם, שיהיה לכם ערב טוב. כשזה יהיה מוכן, נשים את זה ביוטיוב, אולי גם את מה שכתבנו, והיא טיפה כתבנו יותר מהרגיל, נשים הכל במטוויקי.